טוב, החלטנו להיכנס לתוך בית ספר, בתור בית ספר מהר"ל, וגם אומר צילמו פה את דאוס בפעם, הנה אורז עם מקל. אורי, אסכים אותנו במקרה גרוע. אני אוהב אותך. הנה פה זה המדרגות איפה שדני ותום הלכו מכות. בוא. מזמח עדיין, לא תגף. פה יש בית ספר מהר"ל. הנה. פה זה השירותים. פה זה המדרגות. וואי, תראו, פה זה בית ספר מהר"ל. יואו! בוא נלך פה המדרגות המפורסמות. פה בעונה הראשונה, דני ירד, בום, ירה בזה. האלה עדיין צורכים אחד על השני. מה? יש פה רשימות. בוא נעלה עוד קומה. תביאו אחד. בואו נעלה עוד קומה. אתם רואים את זה פה, דני ירד. אתם באים להיכנס לחדר עם הרגל? עלינו עוד קומה. פה, שעולים למעלה, זה חדר מחשבים. זה חדר טוב וחדר... תראו את זה! אתם לא רואים, אז בואו נתקרב קצת. תראו. פה קצת שימו את הדברים פה. בואו ניכנס למפחד. לא, שברו את הדלת. אור, תפתח עם המקל. אי אפשר. זה פתוח? זה פתוח. טוב, היה זה פתוח. אתם רואים מה רשום? חדר עידן, חדר תום, חדר ורנר. זה הדירה של ורנר! פה ורנר היה גר, פה חדר של תום, ופה גם החדר של עידן. רגע, אבל לפתוח. אבל היה שזה תשאיר את המצלם. בואו. תראו מה רשום פה? משפחת הייזנר. פה זה החדר של דני. חצוקה אינה מספיק. פה נראה לי היה חדר מחשבים. בואו, יש פה מלא אור, אין פה מי זה מיכאל? זה לא הוא מעונה שנייה? לא, זה רוי מקטף. מיכאל זה הקרק? טוב, אין את הדומות. נראה לי פה זה החדר מחשבים. לך כבר. אולי לא תפי, אולי מורדים את השם. אתם קולטים? פה צילמו את דאוס, כוס אימא של דאוס הזה. כן, מה אומרים? החדר של רוי! שימו לב, מעיין! וואלה, כאן צילמו את החדר! וואלה! חדר של רוי! הנה טלוויזיה! חברים, תעלו את זה ליוטיוב. כל זה החדר של רוי. אני מעלה. אני הולך למעלה. לא! בואו נחשבו את זה מפחד ואתה תראו לי אין לו. גל, מחפש באמצע? כמו שאתם רואים, זה אור. מכבי זונה. וואלה! זה מתעבור לימון.
אור, לא, אור. די, השוק. ג'ו. מה זה אומר? הדיסקים שלו. לא זה תפור. תבדקו אם יש בזה משהו. מה פתאום, נראה? הם קנו את זה לסדרה, נראה, השקיעו בזה בפנים. אין סיכוי שיש בזה משהו. אין לזה כלום. תציין את זה, עידן. ג'ו, תראה איזה דיסק, מה? בוא נלך טוב. לא, אחר כך. שיפחד שם זה לבד. לא קופץ אדום פה. ראיתי משהו, באמת ראיתי משהו. אני נגדתי. לא. יובל, אני נגדתי. ראיתי משהו. רגע, זוזו. כאן, זוזו. איפה נום? בוא נתחיל לרדת. בוא נראה משהו. לא! בוא ניקח את זה. אור, חכה רגע, אור. חכו רגע. אבל זה נראה לי יצא מגלה. בואו. לא הייתי בחדר 9. לא הייתי בחדר 9. היינו שם. מישהו יכול להביא לי כלי מלחמה כזה? אוקיי, אבל בסדר. הנה, אנחנו צריכים להיכנס לחדר של... בחרנו להיכנס לפה. היה כאן איזה משהו למעלה. טוב, פה החדר דני. פה זה חדר דני. פה, אתם רואים את זה? נראה כבר נעשו חדר כזה. קוטים, אנחנו בתוך המערב. מאחורי הבניין! אנחנו מצלמים אותך!